היום אנחנו מגדלים בסביבות 350 דונם רימונים, 250 דונם אפרסק, ענבים איזה 100 דונם. לא, עיקר הבעיות זה כשיש מלחמה עם הפלסטינאים בעזה, אז אנחנו חוטפים פה טילים לא מעט, אתה מקבל אזעקות, הפועלים בורחים, מסתתרים, גם אם לא נופלים ויש אזעקות, אז זה משבש את הסדר יום, את העבודה. החרם של ה-BDS נפגע לנו הייצוא וספגנו הפסדים גדולים. שמואל סקט מקרן עם ישראל חי יצר איתי קשר, הוא עזר לי מאוד, הוא נתן לי תרומות פה, הקמנו מטר רימונים בעזרתו, היינו במצב לא טוב והתרומות האלו ממש הרימו אותנו.